חיים של מלחמה תמידית, שנאה, פחד וכאב, הם לא חיים בשבילי. אני רוצה בכל ליבי להשתחרר מהפחד הקיומי ולהאמין שנוכל לחיות כאן יחד, זו בצד זו, בשתי מדינות. אני מאמינה שאוכל להתגבר על הפחדים. אני נדרשת להיות אמיצה, אבל אני יודעת שאומץ כזה קיים בי. אני יודעת כמה קשה לשנות דפוסי מחשבה, אבל אני מוכנה לנסות, כדי שאוכל לגדל את ילדיי בביטחון, בארץ שאני כל כך אוהבת. מה כל אחת מאיתנו רוצה? קורת גג? חינוך חינם? השכלה אקדמית? עבודה שמפרנסת בכבוד? כשאני חושבת על בנות עמי הפלסטיניות, בשכם, בג'נין, בקלקיליה ובעזה, אני יודעת שהן רחוקות מלהשיג חיים של כבוד. לחיות בכבוד במדינה עצמאית היא זכות בסיסית ולגיטימית של העם הפלסטיני ושל כל אישה פלסטינית. 17 בספטמבר נפגין כולנו יחד למען מדינה פלסטינית בגבולות 67.